מרגיש את הקרבה הגבוהה ביותר לקדוש ברוך הוא, מרגיש שהקדוש ברוך הוא ממש נמצא איתו, ולמעשה ההרגשה הזאת היא, מה שהיא פועלת אצלנו, היא מאוד מבטלת, מאוד מבטלת את מציאות העולם הזה. מה הכוונה מבטלת את מציאות העולם הזה? את הרצונות שלנו לעולם הזה. כי גם אם אדם יש לו כל מיני רצונות ומחשבות בתוך העולם, ברגע שהוא מרגיש את האור, את קרבת השם, את החיבור, את הדבקות בקדוש ברוך הוא, באותו רגע הכל מתבטל. למה הכל מתבטל? כי השורש של כל הרצונות זה חיות, שמחה, תענוג. מה שאדם מרגיש שיכול לתת לו חיות, שמחה ותענוג, אז אדם רוצה את זה. אם אדם מאמין שיש איזה מקום בעולם שיכול להחיות אותו, ככה סיפרו לו, אז הוא ירצה להגיע למקום הזה. הרצונות מתעוררים בעצם למה שנותן לנו חיות, שמחה ותענוג. ברגע שאנחנו מרגישים קרבת השם, הכל מתבטל. זה נקרא שהדבקות בקדוש ברוך הוא מבטלת את העולם הזה. לא מבטלת אותו מצד שהוא לא קיים. הוא ממשיך להיות קיים. היא מבטלת, המושג הזה שהיא מבטלת את מציאות העולם, הכוונה היא מבטלת כל רצון שלנו להתחבר ולהתקשר עם העולם הזה. אם אדם יש לו, לדוגמה, למרות שזה די נדיר בירושלים, אבל מחוץ לירושלים עדיין יש איזה ניסיון בממון. יש כאלה אנשים מחוץ לירושלים שעדיין אוהבים ממון. ניסיון בתאוות ממון. פה זה כבר התבטל, אבל מחוץ לירושלים יש את זה. עכשיו, ברגע שאדם מרגיש דבקות בקדוש ברוך הוא, את האור של השם, הוא לא, באותו רגע הוא לא יכול לחשוב בכלל על ממון. זה יפריע לו בכל מחשבה על ממון וכל תאווה. כל דבר שאדם רוצה מתבטל, וזה נקרא בעצם האור של בית המקדש. המציאות של בית המקדש זה נקודת הדבקות. ובאמת, אנחנו הפסדנו את זה בחורבן בית המקדש. נכון שיש התנוצצויות מדי פעם בפעם, הקדוש ברוך הוא עדיין נותן לנו איזו התנוצצות מהבחינה הזאת, אבל צריך לדעת שביחס למה שהיה, שהיה בית המקדש, אז אנחנו מקבלים איזה ניצוץ, רק שנשאר יהודים, שיהיה לנו כוח להישאר יהודים, אז מדי פעם בפעם אנחנו מקבלים התנוצצות. אבל כשהיה בית המקדש, אדם היה הולך להתפלל מנחה, ותמיד היה בסמוך, מנחה ערבית בסמוך, כמו במוסיוף, היה מנחה ערבית בסמוך בבית המקדש, היה שם הרבה מניינים. אדם היה עושה מנחה ערבית בבית המקדש, 3 חודשים הוא היה בוער לשם, כי זה היה מאיר כזה אור בנפש, בנשמה של האדם, אדם היה מקבל כוחות גדולים מאוד. זה כל המושג שנקרא עלייה לרגל. מה זה עלייה לרגל? נכון שעלייה לרגל זה היה בשלושת המועדים, אבל בכל פעם שאדם היה מגיע לבית המקדש היה עלייה לרגל, בחינה של עלייה לרגל. מה זה עלייה לרגל? הרגל זה נקרא, בלשון קבלה וחסידות, הרגליים זה נקרא נצח ועוד. זה ההתחברות בנפש עם העולם הזה. אנחנו מחוברים, אנחנו חיים בעולם הזה, אנחנו צריכים לכל, ברוך השם, יש משפחה, יש פרנסה, יש טרדות של עולם, תודה רבה. יש טרדות של העולם הזה, אז אנחנו נמצאים פה, אז אנחנו גם ממילא גם מתקשרים עם העולם הזה. ההתקשרות שלנו עם העולם הזה זה נקרא בבחירת הרגלים. בקומת האדם, הרגלים זה נקרא ההתקשרות של האדם עם העולם הזה. מה זה עלייה לרגל? עלייה לרגל זה להעלות את הרגלים, וכל הרצונות של העולם הזה היו עולים לדבקות גדולה מאוד בקדוש ברוך הוא, בשעה שהיו מגיעים לבית המקדש. בשלושת המועדים, ברגלים, היה בחינה של עלייה גדולה, אבל למעשה כל פעם שאדם היה מגיע לבית המקדש, היה גר בבית שמש, היה בא לפה להתפלל מנחה ערבית, אז היה לו עלייה גדולה מאוד לרגלים שלו, כל רצונות העולם שלו היו עולים למקום מאוד גבוה, כי זה האור של בית המקדש. האור של בית המקדש זה נקרא היחידה שבנפש, היחידה שבנפש זה הקטע שבנפש, זה הדבקות בקדוש ברוך הוא. אז זה הבחינה הראשונה, זה נקרא בית המקדש. מסביב בית המקדש הייתה ירושלים. מה זה ירושלים? ירושלים זה למעשה עיר, ובעיר היו גרים, היו משפחות, והיה בתי מסחר, והיו עסקים, היו בעלי מלאכה. זאת אומרת, בעצם החיים היומיומיים היו בירושלים. מה העבודה של ירושלים? העבודה של בית המקדש אמרנו, האור של בית המקדש זה הדבקות. מה זה העבודה של ירושלים? העבודה של ירושלים זה לחבר את החיים היומיומיים עם בית המקדש. איך אנחנו מחברים את החיים היומיומיים עם בית המקדש? התורה והצדיקים הם מלמדים אותנו. ולמעשה, דוגמה פשוטה, אדם עוסק במסחר. אם הוא רוצה להישאר מחובר עם הנקודה של בית המקדש, עם הקשר עם הקדוש ברוך הוא, איך הוא צריך לעשות את המסחר? על פי מה שכתוב בשולחן ערוך, חושן משפט, לעשות את זה ביושר. ברגע שאדם היה חי
את החיים הגשמיים, שזה ירושלים, זה בעצם החיים הגשמיים. היה חי את החיים הגשמיים על פי התורה, ועל פי הצדיקים, אנחנו מציינים העניין של הצדיקים. הצדיקים בירושלים, סליחה, הצדיקים והתורה זה לא שתי דברים. זה אותו דבר, הצדיקים מפרשים לנו את התורה. למרות שהתורה היא כתובה, יש לנו ברוך השם, חמישה חומשי תורה, נביאים, כתובים, גמרות, משניות, שולחן ערוך. אף על פי כן, בלי הצדיקים אנחנו נטעה מאוד. כי יש דברים שאנחנו לא יכולים להבין בתורה בלי הצדיקים. לכן הצדיקים והתורה זה אותה בחינה. הצדיקים מלמדים אותנו את התורה, הם מלמדים אותנו את התורה. אז יש הלכות שברגע שאנחנו חיים את החיים על פי ההלכה, על פי התורה, אז בעצם אנחנו כל הזמן, אפילו שאנחנו בירושלים, אנחנו לא בבית המקדש, אנחנו לא נמצאים בתוך החיים היומיומיים שלנו, אנחנו לא נמצאים בנקודת הדבקות, אבל עם כל זה, ברגע שאדם מקיים את ההלכה, אז הוא נשאר כל הזמן מחובר בעצם עם בית המקדש. אין ניתוק בין בית המקדש לבין ירושלים. כדי שלא יהיה פירוד וניתוק, זה התורה. התורה בעצם היא זאת שמלמדת אותנו איך לחיות את החיים, ועם כל זה להיות מחובר עם נקודת הדבקות. לא להפסיד את נקודת הדבקות. אבל נקודת התורה זה לא רק בהלכות. ודאי שזה קודם כל ההלכות, הלכה למעשה. ודאי שאדם שהוא לא ישמור שבת, אז הוא מאבד את החיבור עם בית המקדש, עם הנקודה של הדבקות. אז זה אנחנו מבינים. אבל יש מעבר לזה, יש בזה כל פעם יותר ויותר דקות ויותר יותר, יותר, יותר פנימיות, גם בנקודה של העבודה של ירושלים. לדוגמה, הרבה פעמים לא מדברים אלינו לפי כבודנו. לא כולם יודעים מי אנחנו, ולא כולם יודעים שבאמת צריכים לכבד אותנו ולהתייחס אלינו כראוי. כראוי, אבל לא תמיד יודעים את זה, ולא תמיד מדברים איתנו לפי כבודנו. עכשיו, שמבזים אותנו, או אפילו אם לא מבזים אותנו, רק לא מספיק מבזים אותנו, לפי המדרגה שבאמת צריכים לכבד אותנו, אז אנחנו מתרגזים, אנחנו מקפידים על הדבר הזה. וההקפדה והכעס, זה, יש דבר יותר טבעי, בפרט שאדם צודק. אדם צודק, באמת הוא לא יתנהג בסדר. באמת, מי שעומד מולי לא יתנהג בסדר. אז אני כועס עליו, אני מקפיד עליו. אבל מה הצדיקים מלמדים אותנו? תורה ו' בליקוטי מוהר"ן, עיקר התשובה, וכלול בתוך התורה הזאת, עיקר התשובה והתיקון והעלייה של האדם, ישמע בזדנו ידום ואשתו. אז הצדיקים מלמדים אותנו, זה כבר לא מהלכות של התורה, זה מהלכות מידות של התורה, מהלכות עבודת השם של התורה. וזה הצדיקים מלמדים אותנו את היסודות האלה. ופה, הרבה פעמים, אנחנו, או שאנחנו חולקים על הצדיק בנקודה הזאת, או שלפעמים אנחנו לא חולקים על הצדיק, פשוט יש לנו הגאות על הצדיק. זה נקרא הגאות על הליקוטי מוהר"ן. לפני שנתיים וחצי בערך, הייתי באיזה בעיה של שלום בית, וזה ידיד טוב שלי, בן תורה וברסלבר מתבודד, הוא מחזה גם אחרים. אבל כשהוא דיבר עם אשתו, הוא דיבר בגבורות מאוד גדולות. אז כשיצא לרגע החוצה, אני אמרתי לו, מה עם זה? למה אתה לא מקיים קצת תורה בליקוטי מוהר"ן? אז הוא אמר לי, זה הגעה, הגעה נפלאה, לא ידעתי שיש כאלה חידושים. אז הוא אמר לי, רבנו לא התכוון על אשתי. זה פירוש נפלא מאוד על הליקוטי מוהר"ן. אפשר להסתדר עם כל הספרים הקדושים בצורה מאוד... הוא לא חולק על רבי נחמן, הוא פשוט פירש את רבי נחמן. זה לא מחלוקת על רבי נחמן, זה פירוש על רבי נחמן. אז שאמרתי לו שאני לא כל כך מסכים איתו בהגעה הזאת, אז הוא קצת התפלפל איתי, התבקר, בסוף הוא הסכים. הוא הסכים. אז אמר לי, טוב, אתה יודע מה? אני מסכים, בסדר, אז אני צריך לשתוק. אבל אני לא יכול לשתוק, הוא אמר לי. אבל אין, הגבורות, האש אצלי יותר מדי חריפה. אמרתי לו, תראה, בזה אני מבין אותך. בסדר, קודם כל, אתה לא חולק, אתה מבין? אתה אומר, זה האמת, אבל קשה לי לקיים אותה. אמרתי לו, בזה אני מבין אותך. אמרתי לו, באמת גם לי לא קל לקיים את זה, אבל קודם כל שנודה שזה האמת. אחר כך נראה איך לקיים את זה. אז הוא אמר לי, באמת, איך אני אשתו? אז אמרתי לו, תראה, אמרתי לו, תדע לך כלל גדול, בשעה שאדם מדבר מתוך כעס, אז כל מה שהוא מדבר זה שטויות והבלים. זה צריך לדעת, זה יסוד, זה משוואה מתמטית. הקדוש ברוך הוא ברא את המתמטיקה, את השכל של המתמטיקה, ובמתמטיקה כתוב, בחשבון כתוב, 1 ועוד 1 שווה 2, זה לא משתנה. זה כבר בערך 5,000 שנה, 1 ועוד 1 שווה 2. היסוד הזה לא משתנה. אז אמרתי לו, ככה יש גם, בכוחות הנפש יש גם כן דברים לא משתנים.
ברגע שאנחנו כועסים, אנחנו מדברים שטויות. ברגע שאדם כועס, צריך לדעת, קהל גדול, אנחנו רוצים, חושבים ומדברים שטויות בזמן הזה. כל ההחלטות שאדם מחליט בשעה שהוא כועס, דבר טוב אחד הוא יכול להוציא מזה. לזכור מה הוא חשב ומה הוא החליט ולדעת שזה ודאי טעות. זה גם טוב. התחלנו לברר את האמת. אנחנו פחות יודעים מה לא אמת. אנחנו יודעים. אז הוא אמר לי, אז מה אני אעשה? אז אמרתי לו, תראה, יש עצה נפלאה. ברגע שאתה רואה שזהו, אתה חייב לדבר, כי אתה כועס ואתה חייב לדבר, אמרתי לו, תגיד לאשתך ככה. תגיד לאשתי, עכשיו אני כועס, ואני הולך לדבר, אבל אני מודיע לך מראש שכל מה שאני הולך לדבר זה שטויות. אחר כך תכעס. אמרתי לו, אחר כך תגיד את כל מה שעל ליבך. אז אחרי כמה ימים פגשתי אותו, אז הוא אמר לי, תשמע, אני חייב לספר לך משהו. הוא אומר, הגענו למצב הזה, הרגשתי שזהו, אני לא שותק, אבל נזכרתי מה שאמרת לי, אמרתי לה, תראי, אני כועס עלייך, אבל אני הולך לדבר עכשיו מהכעס שלי, אבל אני כבר מודיע מראש שכל מה שאני מדבר זה שטויות. אז אמרתי לו, מה קרה? הוא אומר, שתנו התגלגלנו מצחוק. אז זה צריך לראות איך להמתיק את הדינים. אז זה עוד בחינה של ירושלים. זאת אומרת, החיים היומיומיים שלנו, והבחינה של העיר, הבחינה של העיר זה למעשה מציאות החיים היומיומיים שלנו, שכולנו מתמודד, חיים בתוך העולם הזה, וחייבים לחיות בתוך העולם הזה, כי אדם צריך להביא פרנסה, ואדם חי עם אשתו ועם הילדים, ועם כל ההתלבטויות, ואת כל ההתמודדויות, זה נקרא החיים, זה הבחינה של ירושלים. הבחינה של ירושלים. וכמו שאמרנו, החיבור של ירושלים לבית המקדש, לנקודת הדבקות, שאנחנו משתדלים, נלחמים, לחיות על פי התורה והצדיקים, והעצות שהצדיקים מלמדים אותנו. אז זה הבחינה של ירושלים. הבחינה של החומות, אם אנחנו נתבונן בעצם, מה המטרה שהיו חומות? למה היו חומות בעצם בירושלים? שהחומות שנפרצו ביוד זין בתמוז, למה היה בעצם חומות? החומות הן להגנה על העיר. וכל זמן המצור על ירושלים, אז מה היה מחוץ לחומות? גויים שנלחמים בירושלים. מה היה בתוך ירושלים? עם ישראל. זאת אומרת, בעצם החומות, בגשמיות, החומות מפרידות בינינו לבין הגויים, בין האויבים שלנו. זה תפקיד החומות. ברוחניות, עניין החומות זה שאנחנו יודעים שהיצר הרע נלחם איתנו 24 שעות ביממה כפול 7 בשבוע. מישהו שאל אותי, מה הדין של שבת? אמרתי לו, הוא לא יהודי, הוא לא חייב לשמור שבת. אז הוא נלחם איתנו, גם בשבת. אין לו מצווה לא לזה, אפילו יכול להיות. אני לא יודע מה הדין שלו, אם יש לו דין של גוי, אז אסור לו לשמור שבת. על כל פנים, גם אם מותר לו, גם אם אסור לו, אנחנו רואים שהוא נלחם איתנו גם בשבת. זה, הוא לא זה. ויש לו ותק גדול מאוד במלחמה, וזה כדי להתמודד בעצם עם היצר הרע, זה לדעת, צריך גדרים וסייגים. בלי גדרים וסייגים, אם אדם לא עושה גדרים וסייגים, בתוכו אין מציאות שאדם יכול לעמוד כנגד היצרה. זאת אומרת, אדם לא יכול להגיד, אני לא צריך לשמור את העיניים. לי מותר להסתכל לכל מקום במרחב, בחלל, מותר להסתכל. להגיד מה רבו מעשיך השם. הכל דבר להגיד מה רבו מעשיך השם. אדם כזה יבוא לידי חטא. למה? כי אם הוא לא עושה את ההשתדלות שלו, לא לעשות גדרים וסייגים, אז אין לו חומות בינו לבין האויבים. אז החומות זה למעשה הגדרים והסייגים, זה הגדרים והסייגים שבתוכנו. אם ניכנס עוד קצת יותר לעומק המושג הזה של גדרים וסייגים, למעשה זה כוח בנפש. זה כוח בנפש, זה בחסידות זה נקרא כוח השליטה, השתלטות בנפש. מה זאת אומרת? הנפש הבהמית רוצה, היא ראתה עוגת קצפת בקונדוטוריה, וגם ידוע שהעוגה הזאת אימה, היא גם נראית מאוד טוב. עכשיו אדם רוצה לאכול את זה, בעיה אחת יש רק, לא שאין איסור לאכול עוגת קצפת, רק לגבי העוגה הזאת יש בעיה שאין עליה הכשר. יש שם הרבה ספקות שם על המרכיבים של העוגה, לא נתנו לה הכשר. עכשיו, בגלל שלא נתנו הכשר לעוגה, אדם לא יוצא לאכול את העוגה, ודאי שיוצא לאכול את העוגה. זה, התורה אומרת לנו, ולא תטורו אחרי לבבכם ואחרי עיניכם, אבל הנפש הבהמית כן רוצה לטור, כן רוצה להסתכל. הרבה פעמים אדם הולך ברחוב, והוא מרגיש שקיבל פתקה משמיים, שהוא חייב להגיד כל מי שהולך ברחוב. ישאלו אותו, עוד מעט ישאלו אותו, על כל המהלך ברחוב, הוא חייב למסור דיל וחשבון. לכן האדם הקפיד על זה.
אבל התורה אומרת לנו, ולא תטורו אחרי לבבכם ואחרי עיניכם. אנחנו, אם אנחנו מתבוננים בזה, נשים לב שבעצם צריך כוח בנפש כדי לקיים את הגדרים ואת הסייגים. זה לא פשוט. כולנו יודעים כמה קשה, כמה קשה לשמור בשלמות את העיניים שאנחנו הולכים ברחוב. שבוע שעבר הזכרנו, ושאלו קודם, בשבוע שעבר הזכרנו, שיש שיחה בשיחות הרן, שרבנו אומר, אפילו איש קשר ששומר את העיניים, בשעה שהוא מוריד את המבט, הוא חוטף מבט. הוא חוטף איזה מבט. רבנו מציין, רבנו אומר, איש קשר, הוא לא מדבר על מישהו שמופקר, להפוך הוא. אז למה, אם הוא איש קשר, אז למה הוא חוטף מבט? כי זה הנפש הבאמית, זה הרצונות של העולם הזה. הרצונות של העולם הזה, אנחנו כל הזמן במלחמה איתם. החומה, עובי החומה, גובה החומה, זה בעצם הכוח שלנו בנפש להתגבר כנגד הנפש הבהמית. הנפש הבהמית מטבעה וממהותה, היא רוצה את התאוות של העולם הזה. היא יש לה את המידות של העולם הזה, היא אוהבת ממון, הנפש הבהמית אין לה בעיה להחליק בעסקאות, להחליק עוד 1,000 שקל לטובתנו. אז הנפש האדם חומדת ממון, בעניין של שמירת עיניים, בעניין של כעס והקפדות. כל זה בעצם... העניין של החומה, העניין של החומה זה בעצם הכוח בנפש לבטל את הנפש הבהמית. צריך כוח כנגד הנפש הבהמית. אז כל אחד יכול לראות, יש ימים שמאירים לנו משמיים, האדם מלך, האדם לא רואה כלום, לא חושב כלום, הוא כל כולו עכשיו בעולם האצילות. אבל יכול להיות שמחר בבוקר אדם יקום, ועולים או יורדים, מלאכי אלוקים, עולים בסולם, יורדים בסולם. עלינו לעולם הצילות, ירדנו בחזרה לעשייה. אדם ביום ראשון מלאך, ביום שני, והוא רק מחפר אבון, רוצה את כל התאוות של העולם הזה פתאום. אז המלחמה בעצם זה לבנות בתוכנו את חומות ירושלים. כאשר חומות ירושלים זה למעשה, העניין של חומות ירושלים זה לבנות בעצם את הכוח בנפש לשלוט על הנפש הבהמית. נכון שיש מדרגה מאוד מאוד גבוהה של צדיקים, שזה נקרא בבחינת להתאפחה. מה שעכשיו ציינו זה העבודה שהלווה שנזכה לה, זה נקרא להתקפיה. בלשון החסידות יש להתקפיה ויש להתאפחה. להתקפיה זה הכוונה שאנחנו יכולים לקפות את היצר הרע שלנו. אנחנו יכולים לשלוט עליו. הוא לא שולט עלינו, אנחנו שולטים עליו. זה נקרא להתקפיה. צדיקים גדולים מאוד, צדיקים גדולים מאוד, זכו להפוך את הנפש הבהמית לנפש אלוקית. זה כבר מדרגה של צדיקים מאוד גדולים, ומה זה, מה הכוונה להפוך את הנפש הבהמית לנפש אלוקית? כבר אין רצונות של העולם הזה. אבל זה, כזה צריך להיות 13 שנה במערה, עם רבי שמעון בר יוחאי, להיות קבורים בחול, זה מדרגה מאוד גבוהה, שהפכו את הנפש הבהמית לנפש אלוקית. יש כזאת מדרגה, אנחנו לא מתייאשים, בעזרת השם כולנו נגיע לשם, אבל כרגע העבודה שלנו, זה בעצם העבודה, זה העבודה של לבנות את חומות ירושלים. אז וכמו שאמרנו, זה בעצם הכוח בנפש שלנו לעקוף את רצוננו על היצר הרע. וזה מאוד לא פשוט. עוד הסתכלות על כל המעניין, זה נקרא למעשה תיקון היסוד. היסוד, בדרך כלל בספרים, זה הרבה מיוחס לעניין של התאווה הידועה. אבל באמת, זה לא רק על התאווה הידועה. זה על כל רצונות הנפש הבהמית, תיקון היסוד זה נקרא, הכוח שלנו לשלוט על עצמנו. וזה מה שחזל אומרים, צדיקים ליבם ברשותם, רשעים הם ברשות ליבם. מה חזל התכוונו במימרה הזאת, שצדיקים ליבם ברשותם? זאת אומרת, הרצונות שבלב לא מובילים אותה, לא מוביל את הצדיק, הצדיק מוביל את הלב שלו, לא הלב שלו מוביל אותו. זה בעצם, זה הנקודה של חומות ירושלים. רק רואים דבר נורא מאוד בבחינה הזאת, שבאמת, החומות של ירושלים, גם בבית המקדש הראשון וגם בבית המקדש השני, היו במציאות שהאויבים לא יוכלו להיכנס פנימה. ועל ירושלים, מי שעשה את המצור על ירושלים, בבית שני, זה המצביא הרומאי, קראו לו אספסיאנוס. אספסיאנוס, אחרי קרוב ל3 שנים, שהוא צר על ירושלים, הוא הגיע למסקנה שאי אפשר לכבוש את ירושלים. ירושלים היא בלתי ניתן לכיבוש. למה? מה הסיבה? כי היו בחורים בירושלים, הבחורים הגיעו מכל מיני מקומות בארץ, להילחם על ירושלים, להגן על ירושלים, והגבורה שלהם הייתה, הם כל כך היו גיבורים,
שהאספסיאנוס שהיה, הם היו הצבא הכי חזק בעולם, כל הצבאות של העולם היו איתם, ואף על פי כן הוא אמר, את ירושלים אי אפשר ללחם איתה. על הבחורים, זה כתוב גם במדרשי חז"ל, גם באריכות, יש אריכות גדולה מאוד בספר יוסיפון, שמקובל על כל הראשונים כספר נאמן, מדויק, הספר יוסיפון. אז הוא כותב שם שהגבורה של הבחורים בירושלים הייתה, הרומאים לא ראו כזה דבר. הם היו יוצאים, זה כתוב הרבה, ויוסיפון הוא חוזר על זה הרבה, הוא מספר הרבה מהמקרים שקרו. היו יוצאים חמישה בחורים, הם היו מטפסים על החומה, היו יורדים למחנה הרומאי, עם חרב ביד, הם נתנבלים על איזה 1,000-2,000 רומאים, חמישה זה כנגד 2,000, כל אחד היה לוקח 400. והם היו נפצעים, נהרגים, או גם הרבה פעמים לא הצליחו לפגוע בהם, והיו נלחמים איתם, עד שהספסיאנוס אמר, טוב, זו, אי אפשר, זה מקום שאי אפשר לכבוש אותו. והוא עזב את ירושלים, ספסיאנוס עזב את ירושלים, הלך לקיסריה. לפני שהוא הגיע לקיסריה, סיפרו לו שיש, שהבחורים בירושלים התחילו לריב אחד עם השני. היהודים רבים בינם לבין עצמם. הספסיאנוס אמר, אם הם רבים בינם לבין עצמם, אז אנחנו יכולים לכבוש אותם. ולפני שהוא הגיע לקיסריה, הוא חזר לירושלים. וזה היה המצור שהוביל לחורבן. באמת החורבן היה, זה מה שחזל אומרים, על מה חרב הבית, הבית השני, על שנאת חינם, זה היה מלחמות בין הקבוצות של הבחורים, בינם לבין עצמם. וזה דבר נורא, זה היה דבר נורא מאוד, עד איך הדברים הגיעו. הבחורים הגיעו לכתחילה במסירות נפש להגן על ירושלים ועל בית המקדש. והם היו, כמו שאמרנו, הם היו גיבורים מאוד מאוד. ועם כל זה, הייתה להם טעות אחת. רק טעות אחת, וזה סיבת החורבן. הטעות שלהם הייתה, היה באותו הדור, בשנתיים, שלוש שנים האחרונות של לפני החורבן, הזקן החכמים בירושלים היה רבן יוחנן בן זכאי, והם כבר היו כאלה גיבורים, כאלה הצלחות, כזה מלחמה, לא צריך לשמוע בכל רבן יוחנן בן זכאי. זה כבר, אנחנו כבר רואים, הנה אנחנו משתלטים, אנחנו מצליחים להסתדר טוב טוב עם, טוב מאוד עם הרומאים, לא צריך לשמוע לרבן יוחנן בן זכאי. ברגע שהתנתקו מהחכמים, זה נורא מאוד מה שקרה, הם באו באמת עם, בהתחלה הם באו עם נקודה אמיתית, להגן על ירושלים ועל בית המקדש. ברגע שהם עזבו את החכמים, את הדעת של התורה, הדעת של החכמים, כמו שאמרנו קודם, בלי החכמים אין תורה. אתם רוצים לשמור על בית המקדש, אתם רוצים לשמור על ירושלים. אין מציאות אמיתית שאתם שומרים על משהו, ברגע שאתם לא מתחברים, אם אתם לא מתבטלים לחכמי הדור. אין כזה דבר. האדם יש לו השגות, הוא חושב, מה קרה? ברגע שעזבו את התורה, מה קרה? הם תוך תקופה יחסית שרה של כמה חודשים, הפכו להיות הרוצחים הכי גדולים בעם ישראל. תראי כמה יהודים, הם הרגו יהודים יותר מהרומאים בירושלים. הם הרגו יהודים יותר, בספר יוסיפון, לקראת סוף הכרך השני, באחד הפרקים האחרונים שם, הוא כתב שהם ספרו את הרוגי ירושלים על ידי הבחורים. זה יהודים הרגו יהודים. השנאת חינם זה לא שהם לא דיברו יפה אחד לשני. הם הרגו יהודים. אז הוא כותב ביוסיפון, הוא כותב שהם ספרו למעלה ממיליון הרוגים שיהודים הרגו בתוך ירושלים. זה אפשר לתאר איזה רציחות היו בתוך ירושלים, ואיך זה התחיל כל זה? ברגע שהם אמרו, אנחנו כבר מבינים, אנחנו יודעים מה לעשות, אנחנו יודעים איך להסתדר, ויותר ברגע שהם אמרו את זה, עזבו את החכמים, הפכו להיות הרוצחים הכי גדולים. עם ישראל, עם כל הכוח והעוצמה, אם לא מחובר לתורה, עובר להיות בעצם המסוכנים הכי גדולים בעולם. זה מלמד אותנו יסוד מאוד גדול. הבחינה שכנגד היצר הרע, זה כמו שאמרנו קודם, זה הגדרים והסייגים, זה הכוח הפנימי, זה העניין של החומות. אבל גם אם אדם בנה חומות, כנגד המידות הלא טובות, כנגד התאוות של העולם הזה, אם אין אהבת ישראל בתוך האדם, לא יעזור שום דבר, החומות לא יעזרו. זה אהבת ישראל, זה בעצם, זה נקרא החומה הפנימית, זה הבחינה הפנימית של העבודה, של לבנות את ההגנה על ירושלים, ואם אין אהבת ישראל, אין עין טובה, אין לימוד זכות, לכן רבנו אומר, על תורה רשפי בית, אז אמרה, זה רבנו אומר שזה תורה שצריך ללכת איתה עד ביאת משיח צדקנו, וכמעט על שום דיבור או תורה, רבנו לא דיבר כמו שהוא דיבר על תורה רשפי בית. מדוע? כי זה בעצם היה הסיבה,
הם לא היו יכולים להחריב את החומות בלי השנאת חינם בתוך ירושלים. והשנאת חינם בתוך ירושלים זה בעצם העבודה שלנו לייצב שהחומות באמת יהיו יציבות. זאת אומרת, אז זה שתי בחינות של עבודה. עבודה של גדרים וסייגים זה עבודה של חומות ירושלים, והעבודה של אהבת ישראל זה לבנות בעצם את, את, את השלמות בתוכנו. אז זה השלוש נקודות שאמרנו, זה בית המקדש, זה ירושלים וזה החומות. בעניין החומות, איך אנחנו בונים את הגדרים והסייגים? עכשיו נדע שבאמת יש לנו עבודה קשה מאוד בדבר הזה. מדוע? כי אין חומות לירושלים. ואת אין חומות לירושלים, כשהיה חומות לירושלים, והיו יכולים לאכול בכל העיר קודשים קלים, בבית המקדש קודשי קודשים, והיה את הקורבנות, זה היה סיוע מאוד מאוד גדול. לכל אדם שהיה רוצה להתחזק, היה לו סיוע מאוד גדול משמיים. עכשיו שאין בית המקדש, אין ירושלים, ואין חומות, זאת אומרת, הכל פרוץ. זה, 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 זה הכוונה שאין... עכשיו, בדור שלנו, לא רק שהכל פרוץ, זה לכאורה, אפילו יש פה מקום להקשות קושייה להנהגה של הקדוש ברוך הוא. זה לא רק שהכל פרוץ, אלא אנחנו רואים, המהפכה והתהליך הכי משמעותי בדור שלנו, בכל העולם יש סך הדת. בכל העולם יש סך הדת. אבל אם נתבונן, מה התהליך הכי משמעותי בעם ישראל, בעצם מה זה בעצם התהליך? באמת המהפכה הכי גדולה והכי אמיתית, הכי עמוקה, זה התשובה. יש ב-45 שנה האחרונות, זה התחיל בערך לפני 45 שנה, התנועה של התשובה, וזה יש היום במדינת ישראל, לא בעולם, רק במדינת ישראל, בערך 2 מיליון בעלי תשובה. זאת אומרת שקרוב לשליש, 30% מעם ישראל, בעצם הוא עשה תהליך של תשובה. זה, מישהו שאל אותי, למה לא מודיעים על זה בתקשורת? זה לא, אנחנו לא רוצים לייחס להם כל מיני מחשבות לא לשב שמיים, אנחנו לא רוצים לזה לקטרג עליהם, אבל באמת באמת זה מה שכתוב, משיח בא בסך הדת, כי התשובה זה בעצם אורו של משיח. בדור שלנו האור של הגאולה, אם שואלים סימן לגאולה, סימן מובהק זה התשובה, כי התשובה זה הדבר הכי לא טבעי בעולם. מה שהדור שלנו חוזר בתשובה זה הדבר הכי לא טבעי. למה? פתחו את כל השערים, לא 50 שערי תומה, 50,000 שערי תומה פתחו, בכל אתר ואתר, כל אחד יכול להשיג את כל התאוות של העולם הזה, ואף על פי כן, רוב עם ישראל חוזר בתשובה. זה צריך לדעת, זה אור רוחני, זה אור רוחני עצום. אבל אם אנחנו מתבוננים בעצם על הנקודה של התשובה, למעשה, מה זה התרבות החילונית? זה התרבות המערבית. מה זה התרבות המערבית והחילונית? נגדיר את זה בקצרה, כדי לא צריך להאריך בזה. זה יש בתרבות המערבית שזורמת לתוך הארץ, יש כזה מצווה גדולה מאוד. כל המרבה בתאוות הרי זה משובח. ואם יהיה לך תאווה ואתה יכול להשיג אותה ולא תשיג אותה, אתה תיתן את הדין על זה. לכן רואים שאנשים רודפים אחרי התאוות ביראת שמיים. זה היום במסירות לפש שרודפים אחרי התאוות. ממש זה, לפעמים רואים את זה. אדם מפחד שהוא ייתן את הדין שהוא לא השיג איזושהי תאווה. היה איזה עוגה, והוא יכל להשיג אותה, הוא לא השיג אותה, הוא מפחד, זה ממש רדיפה בבירת שמיים, ממש הולכים אחרי זה. פה, גם אמרנו את זה בבדיחותה, אבל באמת זה כל התרבות המערבית. כל התרבות המערבית זה, כל המרבה בתאוות, בשגעונות של העולם הזה, הרי זה משובח. זה יסוד. בתקשורת מדברים על היסוד הזה. מרבים לדבר על היסוד הזה. וגם, חס ושלום, לא להגביל שום הגבלה. עצם, איזה שתם, רעיון מוסרי לעשות איזה הגבלות, זה ממש כפירה בדור שלנו. זה מה שאדם רוצה לעשות, ורק אם תדבר חס ושלום, אם בן אדם יגיד, רגע, אבל קצת גבולות, קצת היגיון, זה כופר, היום בדור שלנו זה כופר, בבחינה הזאת. עכשיו, מה הקושי הגדול? מה הקושי הגדול? כל זה... זה למעשה הפריצה של חומות ירושלים. זה הבחינה הזאת, אין כלום, נמחקו חומות ירושלים. אין שום דבר. עכשיו בן אדם בגיל, תלוי כל אחד לפי הזכות שלו, 15, 20, 25, 30, 35, יום אחד הקדוש ברוך הוא מאיר אותו, שולח לו ניצוץ אלוקי לתוך הנשמה, אני אומר, אדם מתעורר בבוקר, הוא לא ידע שזה קרה, זה קרה בלילה,
הוא לא ידע, הוא קם בבוקר, הוא אומר, יש בורא לעולם. יש בורא לעולם, הוא מתחיל עכשיו לחפש איך להתקרב. עכשיו, מה הנקודה? מה הנקודה פה? אדם לא בא ממצב של, נקרא לזה מצב אפס. אדם בא עם אינסוף הרגלים. אינסוף הרגלים של תאוות העולם הזה, של רצונות העולם הזה. ואנחנו יודעים, ככל שאדם יותר חווה את זה, אז הוא יותר מתקשר עם, עם הבחינה הזאת. לכאורה, זה עבודה מאוד מאוד קשה לבנות את חומות ירושלים. מאוד מאוד קשה לבנות את, את חומות ירושלים. לבנות את הגדרים, אחרי פריצת גדרים כל כך גדולה, כמה זה קשה לבנות את חומות ירושלים. מלא, לכל אדם יש קושי. כל אדם צריך לבנות את זה, לכל אדם יש קושי. אבל מי שיתרגל לעשות גדרים וחומות, זה עבירה, זה, זה, זה נגד התרבות האנושית. להגיד על איזה הגבלה בתאוות, ומי שיתרגל בתוך זה, עכשיו לבוא ולבנות, זה ודאי שזה קושי בתוך קושי במציאות הזאת. אז מה אנחנו יכולים לעשות בתוך המציאות הזאת? מה העבודה שלנו בתוך זה? אז יסוד ראשון, זה בנוי על שני יסודות, באופן כללי. יסוד ראשון זה ודאי שכל אחד מאיתנו מחויב לעשות את כל מה שביכולתו כדי לעשות גדרים וסייגים. זאת אומרת, קודם כל, לעשות מה שאנחנו יכולים. אדם יכול, אתה יכול לעשות קצת, אתה חייב לעשות את הקצת הזה. אם ניקח דוגמה, מידת הכעס, על כל 10 פעמים שמכעיסים אותך, אתה יכול פעם אחד לשתוק, אז אתה חייב לשתוק את הפעם הזאת. כלומר, מה שאדם יכול לעשות, אז אדם מחויב לעשות. זה, קודם כל, אנחנו צריכים לעשות את שלנו. אפילו שזה מעט, אנחנו חייבים לעשות את שלנו. אבל באמת המציאות היא שיש הרבה הרבה דברים שהם יותר חזקים מאיתנו, יותר יצרה, יותר עוצרותים מאיתנו. זה, וצריך לזכור שהיצרה זה בשלוש בחינות כלליות בתוכנו, זה ברצון, במחשבה, בדיבור ובמעשה, 4 בחינות, ברצון, במחשבה, דיבור ומעשה. שואלו אם אדם יש לו גדרים וסייגים על המעשה, זה הרבה פעמים אין לו גדרים וסייגים על המחשבה, גם זה יצרה שצריך לתקן אותו. ואדם רואה, אני לא יכול שלא לחשוב. לא יכול, יש מצבים, אני לא יכול לא לחשוב, אני לא יכול שלא לרצות, יש מצבים כאלה, ואנחנו בתוך מלחמה, אז אמרנו, קודם כל אדם עושה מה שהוא כן יכול, ודאי שאנחנו חייבים לעשות מה שביכולתנו. מה אנחנו עושים על המקום שאנחנו לא יכולים לעשות? ולכאורה, אם הצדיקים לא היו מלמדים אותנו פה דרכים ועצות, היינו מתייאשים. מדוע? כי אנחנו רואים, הוא זורק חיצים, היצרה. פה הצדיקים מלמדים אותנו יסוד מאוד גדול, שזה כמעט, זה עצה, זה לא, מה שאנחנו אומרים, זה לא עצה בעבודת השם, זה פיקוח נפש בדור שלנו. זה לדעת את כוח הצעקה והמחאה והתפילה והדיבור עם הקדוש ברוך הוא. זה צריך לדעת. אתה לא יכול להיות שבאמת יש יצרה, באיזה בחינה, לא משנה באיזה בחינה, שהוא יותר חזק ממך. ואתה לא רוצה שיהיה לך את הדבר הזה. ואתה לא יכול להתגבר עליו. יש מצב כזה. זה לא נכחיש את המציאות של הדור שלנו, שיש בחינות שבאמת זה יותר חזק מהאדם. אבל אתה לא יכול להתגבר עליו, אבל אתה כן יכול לצעוק. אתה כן יכול לעשות את המחאה, את הרצון, את הדיבור עם הקדוש ברוך הוא. ועד רבה, וככל שיצרך יתגבר עליך, העבודה שלך תתחזק ותתגבר כנגדו ברצונות ודיבורים והתחזקות עם, אל הקדוש ברוך הוא, ברצונות. לא להתייאש, זה נקודה מאוד חשובה. ואם אתה רואה שכבר חודש וחצי, 45 יום, זה כנגד שמה, שם קדוש, 45 יום, אתה עושה רצונות, תפילות, מחאה, והיצרה צוחק. אמרת, תמשיך הלאה. זה לא בכלל לא מפריע לי. והוא ממשיך להקות ולזרוק את החיצים שלו, כאילו הוא בכלל לא התפעל. גם הרבה פעמים סיפרו לי אנשים שהם כבר מרוב הכעס עליו, קיללו אותו וכעסו עליו, הקפידו אותו. אלו, הוא בכלל לא רגיש, הוא בכלל לא נפגע, לא אכפש לו בכלל. הוא לא יודע איזה, הוא בכלל לא רגיש. למרות שיש גמרא שמספרת שהוא כן רגיש, אבל בכל פנים אנחנו במציאות עוד לא נתקלנו ברגישות שלו. אתה רואה שאתה כועס עליו, מקפיד עליו, יש אנשים שמקללים, שום דבר, הוא מקסימום שעה, שעתיים הוא הולך, אתה רואה, הוא חוזר אליך בקורות. אבל צריך לדעת כלל גדול מאוד. הנפילה, באמת, נפילה אמיתית, זה לא הניסיונות שעוברים עלינו, זה רק אם אדם באמת התייאש. אם אדם אומר, השם עזב אותי, השם לא רוצה אותי, אני לא יכול, אני לא מצליח, זה באמת נפילה אמיתית. כי כל עוד
לפני 22, 23 שנה שמעתי מהרב שליטה, שאמר יסוד נפלא מאוד, הוא אמר כך, כל עוד האדם היהודי נלחם, הוא בשמיים נקרא תמיד מנצח. אבל שמיים לא מחפשים את הניצחונות שלנו. אם הקדוש ברוך הוא עוזר לנו, אנחנו בקלות מנצחים. ואם הקדוש ברוך הוא לא עוזר לנו, לא יעזור שום דבר, אנחנו לא יכולים לנצח את היצר רע. מה אנחנו יכולים לעשות? אז הרב אמר להילחם. מה זה להילחם? הרצון, התפילה, הדיבור עם השם, המחאה. אז הוא אמר, זה יסוד עמוק מאוד, וכמעט, כמו שאמרנו, זה פיקוח נפש לדעת את זה. כל עוד אדם יהודי נלחם, הוא נקרא תמיד מנצח. למה? כי משמיים מאיתנו רוצים את המלחמה. לפני כמה שבועות, ניגש על איזה יהודי ואמר לי, תשמע, קיבלתי את הדברים, הוא התקרב פה, ברוך השם לרבנו, עושה התבודדויות, מחאה ורצונות. אבל, מה, אין זה, לא נותנים לנו קצת מנוחה. כל יום מתחדש, עוד חיצים ועוד מלחמה ועוד. אמרתי לו, שהעץ הרע נלחם איתך, מה אתה עושה? הוא אומר, מה אני עושה? אני צועק לשם, אני עושה מחאה, רצונות, אני נופל, אני קם, אני כל הזמן מתחבר עם הקדוש ברוך הוא. אמרתי לו, אז מה אתה שואל? למה אין לך מנוחה? למה לא זכית עוד להגיע ועדיין לא הגענו למקום של המנוחה והנחלה, עוד לא, אתה שואל למה? אמרתי, אני אגיד לך, כתוב בספרים הקדושים, כגון אור החיים הקדוש, פרשת קורח ועוד מקומות, שיהודי יש לו מלחמה עם היצר הרע, והוא צועק לשם, הוא מעלה את זה כל הזמן לשם, כתוב, אבית התהילה מגושי אפר קרוצי חומר. ומה זה אבית התהילה? מה זה אביתה? מה זה הלשון אביתה? התאבת. הקדוש ברוך הוא מתאבה לצעקות האלה שלנו מתוך המלחמות האלה. אמרתי לו, מה זה תאווה? תאווה זה יותר גבוה מהאהבה. יש אהבה בלב, ויש תוקף אהבה, שהאהבה בוערת בלב, זה נקרא כבר בחינת תאווה. אמרתי לו, תראה מה שכתוב, מה שאנחנו אומרים, זה תפילות של הימים הנוראים, אבית התהילה מגושי אפר. זה אומר, התאווה של הקדוש ברוך הוא, זה התפילות והצעקות של האדם היהודי בעולם הזה. אתה יודע איזה שמחה אתה עושה לקדוש ברוך הוא? אז אמר לי, טוב, אז למה אני צריך ללחם הרבה? אמרתי, אני אגיד לך, ביום ראשון עשית כזאת מלחמה, ועשית כאלה תענוגים למעלה, ביום שני בבוקר הקדוש ברוך הוא מתגעגע כבר לתענוגים האלה שעולים אליו, מהצעקות ומההתמודדות שלך. אז הוא תוך עוד יום להתמודד. כל עוד יהודי מתמודד, הקדוש ברוך הוא יותר לא להתמודד. למה? כי אין תענוג אצל הקדוש ברוך הוא יותר ממה שיהודי מתמודד בעולם הזה. זה צריך לדעת, זה יסוד מאוד גדול. הזכרנו את זה בעבר, נזכיר את זה, יש אור החיים הקדוש בפרשת קורח. אז אור החיים הקדוש אומר שבשעה שהאדם בעולם הזה, הוא ככה אומר, התפילות של האדם בעולם הזה יותר גבוהות מתפילות המלאכים, יותר גבוהות מתפילות הצדיקים בגן עדן, ככה אור החיים הקדוש אומר, ולמה? אומר, כי הגוף והבשר מונעם מלהכיר את השם, והם, עם ישראל, והם מתעצמים באהבתו, וזה עליון וחשוק אצל הבורא למעלה מן הכל. זה יהודי פה שנלחם, זה יותר גדול מכל השירות ותשבחות של המלאכים בשמיים, אבל לא רק של המלאכים, גם של התפילות של הצדיקים בגן עדן, אור החיים הקדוש כותב את זה במפורש, מה שהתפילה בעולם הזה היא יותר גבוהה מתפילת הצדיקים בגן עדן. והוא מסביר למה, בגלל המניות הגדולות שיש לנו. אז זה הבחינה, זה הבחינה שאנחנו בעצם, בעומק של הדבר, אנחנו אומרים לקדוש ברוך הוא, אני לא יכול, אבל אתה כן יכול. אז אני עשיתי מה שאני יכול, ואתה תשלים את מה שאני לא יכול. אז יש פה בעצם שתי בחינות בעבודה. בחינה אחת שאנחנו עושים, בחינה אחת שאנחנו מבקשים מהקדוש ברוך הוא שהוא יעשה. יש מחלוקת ראשונים, רש"י ותוספות בראש השנה ובסוכה, אומרים שבית המקדש, ירושלים, הכל ירד משמיים. ככה הם כותבים. רש"י כותב, וזה ירד מן השמיים. הרמב״ם, בהלכות מלכים, הרמב״ם כותב שהמשיח יבנה את בית המקדש. זאת אומרת שעם ישראל יבנה את בית המקדש. לכאורה יש פה מחלוקת ראשונים. האם בית המקדש ייבנה משמיים, בית המקדש, ירושלים, או אנחנו נבנה את זה. זה לכאורה זה מחלוקת ראשונים. אבל אמרנו שאפשר ליישב את המחלוקת הזאת, שבדי שזה דברים מאוד עמוקים, אפשר ליישב את המחלוקת הזאת, מה שאנחנו עושים, זה כנגד מה שאנחנו בונים את בית המקדש. אבל מה שאנחנו לא יכולים לבד, אז הקדוש ברוך הוא משלים את זה בבחינה שיורדת משמיים. לכן העשייה שלנו, זה הבניין של בית המקדש, שאנחנו עושים אותו. מה שאנחנו מבקשים מהקדוש ברוך הוא, שמה שאנחנו לא יכולים, תעשה אתה. זה הבנייה מלמעלה. איך זה יהיה בסופו של דבר,
אז הרמב״ם אומר, ולא נדע איך יהיו הדברים עד שיקרו, שזה יקרו. אחד התירוצים, אחד הדברים מיישב את זה, שהבניין של החומר, הבניין של החומר זה יהיה על ידינו, אבל האור האלוקי ירד איזה אור אלוקי גדול מאוד. זה גם מבחינה ליישב את העניין שמלמעלה ומלמטה. אז זה העניין של, העניין של החומות. החומות, כמו שאמרנו, מה שבידינו לעשות, אנחנו צריכים לעשות. מה שאנחנו לא יכולים לעשות, אנחנו לא להתייאש ולבקש מהקדוש ברוך הוא שישלים את החומות. החומה צריכה להיות 100 מטר. נניח, היא צריכה להיות 100 מטר בעובי של 10 מטר. צריך לעשות חומות רציניות שהם לא מפסיקים להילחם. מה, אנחנו יכולים לבנות מטר. אז יש עוד 99 שאני מבקש מהקדוש ברוך הוא שישלים, שישלים את הבחינה הזאת. ובאמת, אם אנחנו יודעים לאחוז בשתי הנקודות האלה ביחד, לעשות מה שבידינו, ולבקש על מה שלא בידינו, ודאי האדם יצליח. בסופו של דבר, יהיה מלחמות, זה לא קלה, בסופו של דבר נבנה את זה. נקודה נוספת בעניין של בית המקדש, אמרנו קודם שבית המקדש זה נקרא היחידה שבנפש. היחידה שבנפש זה הדבקות, זה החיבור של הלב, שאדם מרגיש בלב את הקדוש ברוך הוא, את אהבת השם, את האור של הקדוש ברוך הוא בתוך הלב, זה נקרא היחידה שבנפש, זה נקודת הדבקות. היום אנחנו רואים העולם מלא, מלא באין סוף פיתויים. שנדע שכל כוח היצר רק כנגדנו, זה רק בבחינה אחת. זה לומדים את זה מבילם, אבל זה רק בבחינה אחת. ברגע שאנחנו רוצים את העולם הזה, ברגע שאנחנו משתוקקים, כוספים, אנחנו מאמינים שהעולם הזה יכול לתת לנו חיות, שמחה ותענוג, זה בעצם זה מה שמעורר את מידת הדין. ושימו לב, לא אמרנו מה שיש לאדם עדיין רצונות, זה מה שאדם מאמין שיש באמת לעולם הזה חיות לתת לו. אנחנו במקום, יש לנו נפש בהמית, יש לנו יצרה, אנחנו נמשכים, מתפתים אחרי העולם הזה. זה בסדר, כי זה מציאות העבודה, זה מציאות העולם. אבל מאוד מאוד חשוב, זה נקודת היסוד, הבירור פה, בינתיים כותב את זה בהלכות תפילין הלכה וב. היסוד הוא שהקדוש ברוך הוא ברא את כל נשמות ישראל, הוא ברא נשמה נשמה, כל נשמה ונשמה הוא ברא אותה. והנשמה חסרה. והקדוש ברוך הוא ברא את הנשמה, והוא ברא, בד בבד הוא גם ברא את כל השלמות של להשלים את כל החסרונות. אתם יודעים לכמה זמן הוא ברא? זה ממש תכנון מאוד מיוחד. לכמה שנים הוא ברא למלות לנו את החסרונות, הקדוש ברוך הוא. אתם יודעים לכמה זמן? מה אתם כותב את זה? בלקוטי הלכות, זה כתוב מפורש בלקוטי הלכות. לכמה זמן אתם מעריכים שהוא ברא להשלים לנו את החסרונות? אומר רבי נתן, לנצח נצחים. אי אפשר אפילו לתפוס את זה שהקדוש ברוך הוא ברא אותנו עם החסרונות שלנו, ובתוך, ברגע שהוא ברא אותנו, הוא ברא לנו כבר עושר, שמחה, תענוג, מנוחה, שלמות, שאין יותר גדולה ממנה, לכמה זמן? לא למיליארד שנה. לא למיליארד כפול מיליארד שנה. לאין סוף זמן. זה מה שהמחשבה לא יכולה אפילו לתפוס את הנקודה הזאת. עכשיו באמת, זה בהסתרה מאיתנו. מדי פעם, מפעם אנחנו מרגישים, כמו שאמרנו קודם, התנוצצות, אבל זה בהסתרה גדולה מאיתנו. איך אנחנו מתחברים לליקוטי ההלכות הזה? ומה ההתחברות שלנו עם זה? קודם כל, לדעת שרבי נתן צודק. זה דבר ראשון, זה אמת. קודם כל, מה שכתוב בליקוטי ההלכות, זה האמת. יש לקדוש ברוך הוא, עושר, שמחה, תענוג לכל נשמה יהודית, לאין סוף זמן. וקודם כל, אנחנו צריכים לדעת את זה. עכשיו, פה בעולם הזה, אנחנו במלחמה. מה המלחמה? המלחמה, שהיצר הרע, הוא בא וטוען, הוא רואה שבן אדם מתחזק. ורואה, בן אדם רוצה לחזור בתשובה, מתחזק. מישהו שהיה חסיד של היצר רק, הוא אדמור, אז היה חסיד שלו הרבה שנים, היה ממש תלמיד מובהק שלו, בדבקות, הוא היה הולך לטישים של האדמור הזה, בכל מיני אירועים, היה הולך לשם, היה נמצא שם. עכשיו, ביהדות מותר להחליף אדמור. אין איסור להחליף אדמור ביהדות. אז מצאנו אדמור חדש. עכשיו אנחנו חסידים של האדמור, הנחל נובע מכוח חוכמה רבי נחמן מברסלב. זה בסדר, אם מישהו רוצה אדמור אחר, לא משנה. מותר להחליף אדמור ביהדות. גם אם היצר רב אומר, למה עזבת אותי? צריך לטעון לפניו את הטענה, מותר להחליף אדמור ביהדות. אין איסור בתורה להחליף אדמור. הייתי חסיד שלך, נכון? בסדר, זהו, עכשיו אני רוצה להתחדש, הייתי באומן, עכשיו אני חסיד של רבי נחמן מברסלב. כשהיצר רב שומע את זה, צריך לדעת,
הוא, יש לו הגבלות כמה הוא יכול לדבר איתנו, לשקר אותנו זה. מה הוא אומר? הוא אומר, תראה, אתה בטוח בזה? אנחנו אומרים לו, כן, אני בטוח בזה, אני רוצה את זה. הוא אומר, בסדר, אל תהיה פנאט. מה זאת אומרת? אל תהיה קיצונים. מה, לגמרי תעזוב אותי? אתה רוצה להגיד לי שעכשיו, בסדר, התקרבת לרבי נחמן מברסלב. מעכשיו אתה רוצה להיות הבטלר העיוור, לא תראה שום דבר ברחוב. מה, זה קיצוניות, זה פנאטיות, לא ככה, לא, הוא אומר, קצת, בוא תקבל גם ממני, מה הבעיה, תקבל קצת, מה, אין לי קצת איזה חלקים בגן עדן לתת לך, בסדר, לא בעבירות, אבל לרצות מכונית BMW 2021, מה, זה רע, מה, זה עד הרבה, אני אסע לשיעורי תורה עם המכונית, יהיה לי $1,000,000 בעובר ובשב, אז אני אתן צדקה, אני כל חודש אני אתן 1,000 שקל, אם יהיה לי $1,000,000 בעובר ובשב, אתן כל חודש 1,000 שקל, מעשרות, למה לא, אני אחזיק במשפחות, אני יודעים לתורה. מה בעצם אנחנו אומרים? שהיצר הרע אומר לנו, אל תעזוב אותי לגמרי, יש לי מה לתת לך, יש לי גם כן, אני יכול למלות לך את החסרונות שלך. זה, אז קודם כל צריך לדעת, זה חידוש גדול, אבל הקדוש ברוך הוא יש את כל מה שאנחנו צריכים. זה מה שרבי נתן אומר בליקוטי הלכות. באמת, אנחנו לא צריכים לקבל שום דבר ממנו, כי לקדוש ברוך הוא יש כל מה שאנחנו צריכים. ולכוון את הכוונה הזאת, זה יחוד שפיני לחלביו, בורא נפשות רבות וחסרונה לכל מה שבראת להחיות בהם נפש כל חי. הוא ברא אותנו עם החסרון ועם כל מה שאנחנו צריכים. הוא ממלא לנו את כל החסרונות שלנו, יש את זה לקדוש ברוך הוא. עכשיו אנחנו צריכים להאמין בזה. למה? כי בעולם הזה הרבה פעמים אדם לא מרגיש את זה. הרבה פעמים אנחנו לא מרגישים את הנקודה הזאת, ואז העץ הרע, ברגע שאנחנו לא מרגישים, שם הוא בא ואומר את התורות שלו. אם יש ליקוטי הלכות, תלכות תפילין הלכה ו', יש ליקוטי סמך מה, ליקוטי סמך מהם, כנגד התורה הזאת. הוא אומר, זה לא מדויק, לא להגזים בדברים האלה. גם לי יש גן עדן לתת לך. קודם כל, כמו שאמרנו, להאמין בזה. אחר כך, לבקש מהקדוש ברוך הוא, תאיר לי את האור שלך, ולא להתייאש מלבקש את זה. לא, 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 לא להתייאש מזה. אפילו אם זה ייקח חודש ימים, חודשיים, שנה, שנתיים, 10 שנים, 20 שנה, קודם כל אנחנו מחוברים עם הנקודה הזאת, שאנחנו מאמינים לרבי נתן, שרבי נתן כתב בליקוטי הלכות, נקודה, איזה יסוד אמיתי. זה, רבי נתן לא התבלבל, ולא היה באיזשהו הפרזה שהוא כתב את זה. להאמין לו בנקודה הזאת. דבר נוסף זה, עכשיו, בתשעת הימים, יש סדר בהתבודדות. זה סדר שנקרא, יש תיקון חצות, רבן נוערי אמר שטוב להגיד תיקון רחל, גם בחצות היום, לא רק בחצות הלילה, בימים האלה. יש גם סדר של תיקון ברסלב, בימים האלה. איך עושים את התיקון ברסלב בימים האלה? יושבים בבית, מי שנשוי שיכול לשבת עם אשתו, מי שעדיין לא נשוי, אז לבד, וכל אחד ירשום על דף, כל מה שחסר לו. לדוגמה, יש הרבה משפחות שחסר להם כל חודש לפחות 2,500 שקל. לא, אנחנו לא מדברים לטוס לעשות טיסות בחלל, ממש לחיות בצורה פשוטה, לא בדחקות גדולה, חסר להם 2,500 שקל. לכתוב, א', לעשות זה נקרא רשימת החסרונות. לרשום, א', חסר לי כל חודש 2,500 שקל. המכונית ישנה, אני מעדיף מכונית חדשה, לכתוב את זה. אתה יכול לכתוב איזה שעה שאתה רוצה, 2020, 2021, מה שאתה רוצה, לכתוב, יש לי מכונית 2013, היא שנה, אני רוצה 2021. הרבה פעמים יש צפיפות בבית, יש כבר ילדים, חסר חדר, מרפסת, גינה, לכתוב, מה שחסר. לכן אמרנו, אם יושבים עם האישה זה טוב, כי היא תמיד יודעת להשלים את זה, כי צריך בין 10-15 חסרונות לפחות. זה. עכשיו, לקחת את הרשימה של החסרונות וללכת לעשות מזה התבודדות. אבן אמר, הכל להגיד לקדוש ברוך הוא. ולכת לעשות התבודדות ולהגיד לקדוש ברוך הוא, להקריא לו את הרשימה, להגיד, מקסימום, להגיד את זה בהתבודדות, שמעתי את זה בשיעור של ברסלב. כי אם אדם, זה לא לאיב לו, אז שגיד, שמעתי את זה בשיעור של ברסלב. ללכת להגיד לקדוש ברוך הוא, חסר לי 2,500, חסר לי אוטו חדש, חסר לי עוד חדר וחצי בבית, הייתי מעדיף, אם אפשר שהילדים קצת יהיו יותר רגועים, אפשר להכניס את זה גם כן בתוך החסרונות. מי שרוצה אישה יותר רגועה, אפשר גם להכניס את זה, מה שאדם מרגיש שיכתוב את זה. וללכת להגיד את כל זה, להקריא את כל הרשימה בהתבודדות לפני הקדוש ברוך הוא. אחרי שגומרים את כל הרשימה, להגיד לקדוש ברוך הוא, זה כל החסרונות שלי.
עכשיו אני רוצה להוסיף בזה עוד דבר אחד. באמת, רק אתה חסר לי. זה נקרא נקודת תשעת הימים. תשעת הימים זה להבין שכל החסרונות בעצם, הפנימיות של כל החסרונות, זה הקדוש ברוך הוא חסר לנו. לא חסר לנו שום דבר באמת. זה מדמה שצריך לברר אותו בתוכנו, אבל זה התשעת הימים שהם ימים באמת מאוד גבוהים. הימים האלה הם ימים מאוד גבוהים. כתוב בספרים הקדושים שזה זה ימי חג ומועד בפנימיות שלהם. זה ימי גאולה. חודש של ניסן זה היה גאולת מצרים. עיקר הגאולה זה כתוב בספרים שזה יהיה באב. לכן ניסן נקרא אביב. אביב זה אב קטן. ואב זה אב. זה, גם זה לפי הסדר, זה א' ב', זה נקרא אור הישר, יש בזה הרבה שדות בעניין הזה, ולכן הימים האלה מסוגלים להגיע לנקודת האמת. מהי נקודת האמת? זה שבכל לא חסר לי, לא חסר לי חומריות באמת, לא חסר לי, אתה חסר לי. כשאתה לא מאיר לי, וזה נקודת חורבן בית המקדש, כשאתה לא מאיר לי, אז אני מרגיש שחסר לי עוד חדר בבית, האוטו צריך להיות יותר חדש, צריך עוד 2,000 שקל, הכל מתחיל בעולם הזה להפריע לנו ולהרגיש את החסרונות. אבל הימים האלה זה ימי התבוננות שבאמת רק הקדוש ברוך הוא חסר לנו. יש סדרת ספרים שנקראת ירושלים של מעלה. סיפורים אמיתיים שהיו בירושלים לפני 100-120 שנה. אז כתוב שם איך הם היו חיים. איך הם היו חיים בירושלים לפני 100 שנה. זה אי אפשר לתאר בכלל את העניות שהייתה להם. וארבעה ילדים בחדר לא גדול, זה נקרא דירה מרווחת, לפני 100 שנה בירושלים. הילדים היו הולכים לחדר, לתלמוד תורה, זה פרוסת לחם, זה בוא נגיד משפחה בינונית. וגם זה לא, הרבה פעמים גם זה לא היה להם, אפילו פרוסת לחם לא היה להם. אם מורחים מרגרינה, זה כבר היו מעשירי ירושלים, לברוח מרגרינה. חתיכת עוף לשבת, זה היה מהמשפחות הבינוניות ופלוס בשבת. ורואים איזה עושר הם היו. שום דבר הם לא מישהו שחסר להם. היה להם כזו רוחניות גבוהה, שהם היו כבר מרגישים את אור השם, הם לא הרגישו בכלל את מציאות חסרון החומר בעולם. זה, היום, לפני כמה שבועות, מישהו, כמה חודשים, סיפר לי את זה עדיד, שקצת הם נכנסו לצמצום בפרנסה, אז מספר הסלטים שבשבת ירד מ-13 ל-7. יש בזה כוונות גם במספרים האלה, זה דברים גבוהים. אז אומר, ביום ראשון הייתי צריך לשבת שעה עם אשתי כדי לשכנע אותה שהיא לא צריכה טיפול פסיכולוגי. היא כמעט הלכה לטיפול פסיכולוגי בגלל הירידה בסלטים. זה נבין את הפנימיות של הדבר, הפנימיות של הדבר זה בעצם, וזה הימים האלה, זה התיקון של הימים האלה, להתבונן מה חסר לנו באמת, זה רק הקדוש ברוך הוא, אור השם חסר לנו. זה החסרון האמיתי. כשמאיר לאדם אור השם, פתאום אדם רואה, אני בכלל לא רוצה את העולם הזה. זה רק תרדה העולם הזה. זה בעצם הצער, העולם הזה זה רק צער. אז זה הימים האלה, זה להתבונן בזה. נגיד עוד נקודה בקצרה, שבעניין של החורבן, זה קצת נקודה, קצת התבוננות עמוקה, רק היא קשורה מאוד לכל מה שקורה היום בדור שלנו. מובא שיש בסדר ההנהגה של הקדוש ברוך הוא, למעשה כל ההנהגה של העולם שלנו, של המציאות שלנו, היא משתלשלת ומושפעת מעולם האצילות. לכן, הזוהר הקדוש והבן נוערי מעריכים מאוד בעצם בכל הכוונות, התיקונים, הייחודים והבחינות שקורים בעולם האצילות, כי כל המציאות שלנו זה נקבע על פי מה שקורה למעלה. ובעולם האצילות יש מקום שנקרא כתר דעולם האצילות, או אריך אנפין, או עתיק יומין, ככה זה נקרא בלשון המקובלים, בלשון הזוהר, המקום הזה, וברגע שיש הערה משם, הערה משם זה רחמים מאוד גדולים עלינו, משם היא משתלשלת הערה מאוד גדולה, וכתוב בספרים הקדושים, הרמ"א כותב את זה בספר פרדס רימונים, יש לו שער, בפרדס רימונים שנקרא שער הגוונים, הוא אומר, ולכל מידה ולכל ספירה יש צבע, גוונים, וצבעים יש לכל מקום, הוא אומר שהעמידה הזאת של האריך, הכתר, זה נקרא סוד הלובן העליון. סוד הלובן העליון זה בעצם הרחמים שיורדים לעולם. לכן הצבע הלבן זה עניין של רחמים. זה מרמז על העניין של רחמים גדולים, הבחינה הזאת. זה, בין היתר זה י' ג' מידות של רחמים, זה תיקוני הדקנה, הכל כלול בסוד הלובן העליון.
הכתוב בספרים, בספרי המקובלים, שבשעה שנחרב בית המקדש, בעצם כל הערת הלובן העליון הסתלקה. וזה הגלות של 1953 שנה, שאנחנו נמצאים בתוכה, זה בעצם מחמת שהסתלק האור של הלובן העליון. הכתר זה לא מאיר לנו. ופה שואלים שאלה, מתעוררת פה שאלה, אם הרחמים הסתלקו מאיתנו, אז מה שומר עלינו? ואדרבה, ונראה שאומנם באמת עברנו אינסוף איסורים ב-1953, אפשר לראות כמה שואות, כמה אינקוויזיציות, ודברים נוראים עם ישראל עבר 1953 שנה. אבל עם כל זה, אם אנחנו מתבוננים בעומק הדבר, אז אנחנו נראה שבאמת יש שמירה מאוד גדולה על עם ישראל. למה? עם כל הרדיפות, ועם כל השואות, וכל הרציחות, וכל השנאה של הגויים אלינו, כל ה-1953 שנה, עם ישראל, דבר ראשון אנחנו רואים, חזרנו לארץ. זה כמו זה, על הפעם ועל חמתם. עם ישראל בנה את הארץ. ובאמת, הנס היותר גדול זה החזרה בתשובה. זה, עם כל זה שהיה את כל ההשכלה, וכל הירידה וההסתרה והכפירה הרוחנית, עם כל זה אנחנו רואים שבאמת הכל התהפך, הקדוש ברוך הוא עושה לנו ניסים בתוך ניסים. אני לא אזכיר את השם שלו כדי לא לעורר עליו כתרוג, אבל אחד ממקימי הציונות, יהודי מוכר, יש סיפור מאוד ידוע, ככה מקובל שזה סיפור אמיתי, הוא היה פה בירושלים, לפני קום המדינה, הוא היה ילד קטן עם פאות, אז הוא אמר, בדור הבא כבר לא נראה את זה. זה ממש ידוע, זה הייתה התוכנית והרצון וכן הלאה, ואנחנו רואים, כאשר יענו אותו כן ירבה וכן יפרוץ, הפוך. הבנים שלהם חזרו בתשובה, והכל מתהפך, הכל מתהפך לטובה. ואז מתעוררת השאלה, בעצם, אם הנהגת אריך, הנהגת הלובן העליון, נעלמה והסתתרה, אז מי שומר עלינו? מי שומר עלינו? אז יש בזה סוד מאוד גדול בדבר הזה, שיש במדרגה של הכתר של עולם האצילות, יש שתי מדרגות, יש שתי בחינות. כתר זה נקרא שהוא מחולק לשתי בחינות, אחד נקרא עתיק, אחד נקרא אריך. קודם ציינו שאריך נקרא גם עתיק יומין. מה שאנחנו אומרים עכשיו זה לא עתיק יומין, יש מדרגה שנקראת עתיק. ככה זה נקרא, רבנו אריך קורא לזה ניצוץ בורא, זה האור אין סוף עצמו שמאיר בתוך הבריאה, זה נקרא סוד עתיק. אז הרמ"א כותב בפרדס רימונים, בשער הגוונים, אומר שיש מחלוקת בין המקובלים מה הגוון של הכתר. אומר, אמרנו קודם דעה אחת, שזה הלובן, הלבן. הוא אומר, אבל יש מקובלים שאומרים שהכתר אין לו צבע, אין לו גוון, אז מה הוא? אם אין לו גוון, מה הוא כן? שקוף. אז זה נקרא, שקוף זה נקרא בלי צבע. אז הוא, הרמ"א כותב שזה בעצם מחלוקת בין המקובלים, אבל באמת, המחלוקת הזאת, אלו ואלו דברי אלוקים חיים. אריך זה סוד הלובן העליון. עתיק זה סוד השקוף. כי עתיק יותר גבוה מאריך, זה רוחניות יותר גבוהה. בכל ההנהגה זה המקום הכי גבוה, זה ההנהגה הכי גבוהה. היא כל כך רוחנית וגבוהה, עד שהיא לא נראית. לכן היא נקראת שקוף. ומצד ההסתרה, מצד שהיא כל כך נסתרת, אז היא נקראת, זה נקרא סוד השקוף. ברגע שנחרב בית המקדש, ואור אריך נעלם, הלובן העליון נעלם, מי שומר עלינו ומי מלווה אותנו כל הגלות הזאת? עתיק יומי, עתיק. זאת אומרת שבאמת ברגע החורבן, עם ישראל עלה להנהגה רוחנית יותר גבוהה, ואז זה לכן עם ישראל יכול לעבור את כל האיסורים, אבל עם כל זה בשמירה מאוד גדולה, מסעד העתיק, וזה נקרא שהקדוש ברוך הוא שומר עלינו ואנחנו לא רואים את זה, אבל הוא שומר עלינו. ברגע שהגענו לארץ ועכשיו כל התנועה של התשובה וההתגלות של רבנו ושל הרב, כל זה עתיק מתחיל להעיר בתוך הלובן. יש כזה דבר שנקרא ייחוד עתיק ועריך, ייחוד שזה יהיה בשלמות, הייחוד של עתיק ועריך זה כבר מבית המקדש שירד כבר משמיים, ברגע שיהיה את הייחוד הזה. מה שאנחנו רואים את הניסים המופלאים שקורים עכשיו, כל זה, כי שואלים באמת, איך אדם חוזר בתשובה שיתרגל לתאוות העולם הזה? ויש לו את הזה, הכל פתוח, רק בוא תקבל. הפוך, היום רודפים אחרי בן אדם.
אפילו, אפילו עשית רחה נפגעת, למה אתה לא בא זה? למה אתה לא בא לקבל ממני? צריך לתת לך את הכל פתוח, בוא אליי. ואתה רואה שאף על פי כן האדם חוזר בתשובה, בכל המסירות נפש. מאיפה זה נמשך הכוח הזה? זה הערת עתיק שיורדת במהירה בתוך העולמות. היא מתנוצצת בתוך הנשמות שלנו, וזה כל כך גבוה, כי זה ניצוץ אלוקות. זה, הרבן הרי קורא לעתיק ניצוץ בורא. זה ניצוץ בורא שמאיר בתוכנו, לכן אי אפשר להבין מה קורה. מצד אחד, כי עדיין לא התגלה הלובן. כשהלובן יתגלה, אז עתיק מתגלה בשלמות. זה כבר לא יהיה בהסתרה. זה לא יהיה בשקוף. זה יהיה השקוף יאיר בתוך הלבן. בתוך הלבן, ואז יהיה את הקרבה הכי גדולה, וזה בעצם העניין של הגאולה. אבל היום שואלים, הרבה שואלים, איך אתה חוזר בתשובה? איך אתה מתחזק? בדור כזה, איך אתה מתחזק? מה, יש לך פה את כל ה... בוא, הירית פתוח, השוק פתוח, 24 שעות, בוא תקבל כל מה שאתה רוצה. בן אדם נלחם, לא רוצה את זה. מאיפה נמשך הכוח? מיסוד עתיק. מיסוד עתיק זה נמשך הכוח שיהודי יכול להילחם בכל הכוחות שלו כנגד כל הפיתויים של העולם הזה. וזה כל כך חזק, לכן צריך כזה אור גדול. קצת ראיה לדבר, זה, יש שאלה. הבני שכר שואל שאלה. אומר, בני שכר אומר, כתוב, יש מדרש שאומר שמשיח יוולד בתשעה באב. זה מופיע בכמה מקומות המדרש הזה. וגם כתוב, השם של המשיח, מנחם בן עדיאל, זה השם שלו. על זה בחורבן, כתוב במגילת איכה, פרסה ציון ידיה, ואתה אומר, אין מנחם, אין לה מנחם. מה זה אין לה מנחם? אין לה את המשיח שימנע את החורבן ויביא את הגאולה. אז כתוב במדרש שהוא נקרא מנחם בן עדיאל, והוא נולד בתשעה באב. אז אומר, הבני שכר, הוא שואל שם הקושייה עצומה, הבני שכר אומר, שכל פעם שנשמה גבוהה באה לעולם, חייב שכל העולמות יהיו מוכנים להולדה הזאת, לגילוי הזה. בסוד הקבלה, יש ייחודים בעולמות שבה נשמה גדולה. אומר, הרי ביום שצריך להיוולד משיח צדקנו, העולמות צריכים להיות ברוחניות הכי גבוהה שלהם. הנשמה שמבריאת העולם מחכים שהיא תבוא לעולם. אז כל העולמות צריכים להיות בעצם בייחודים ובהכנות הרוחניות הכי גבוהות שלה. שואל הבני שכר, איך זה קורה דווקא בתשעה באב? הרי דווקא בתשעה באב, כל העולמות מוכנים, ביום הזה שאנחנו יושבים על הרצפה ואומרים קינות בבית צער, וכן הלאה, דווקא היום הזה מוכן לגילוי הנשמה הכי גבוהה, הוא שואל, זה שאלה של הבני שכר. אומר הבני שכר, תירוץ נפלא מאוד על זה. אומר, כתוב במדרש, שבשעה שהבבלים יחריבו את בית המקדש, היו בבלים, מואבים היו איתם, ואז היה עדיין, בבית המקדש הראשון היה את הכרובים. והכרובים ידוע, שבשעה שישראל עושים רצונו של מקום, הכרובים מסתכלים זה על זה. בשעה שאינם עושים רצונו של מקום, הם מפנים את המבט, לא מסתכלים על זה על זה. אומר המדרש, בשעה שהחריבו את בית המקדש והוציאו את הכרובים, המואבים והבבלים הוציאו את הכרובים, איזה מצב היו הכרובים? באיזה מצב הם היו? מחובקים. אף פעם לא היה מצב שהכרובים מחובקים. בשום מציאות, לא היה, אין כזה מדבר. בצדיקים הכי גדולים שהיו בעם ישראל, בזמן שלמה המלך, הכל, לא היה בחינה שהקרובים מחובקים. ביום חורבן בית המקדש, הקרובים התחבקו. אומר הבני שכר, מה זה הסוד הזה שהם התחבקו הקרובים? אומר שבאותו רגע שהקדוש ברוך הוא החריב את בית המקדש, כן, עוד מלבדו, בסך הכל הם היו, זה בסך הכל הם היו הכלים לעשות את זה, ברגע שהתחיל האש לבעור בבית המקדש, הוא אומר דבר נורא בני שכר. הוא אומר, באותו רגע התעוררה אהבת הקדוש ברוך הוא לעם ישראל, מה שלא הייתה מבריאת העולם. יותר גדול מכל המצויות בכל הבחינות. כי ברגע שהקדוש ברוך הוא מעניש, באותו שנייה מתגלת האהבה הכי גדולה. כביכול, הקדוש ברוך הוא אומר, אני חייב להניש. אבל ברגע שאני מעניש, כביכול הוא מתמלא בכזה צער, אז הוא מחבק אותנו. וזה סוד חיבוק הקרובים. אז אומר בני שכר, ולכן נעשה בכל העולמות, בתשעה באב, דייקה, האיחוד הרוחני הכי גבוה, ורק באיחוד הזה, הנשמה של המשיח יכולה לבוא לעולם. דווקא בגלל הנקודה של החורבן. הבני שכר, הוא אומר, כדי לקרב את המושג הזה אלינו, הוא אומר, לפעמים יש שני אנשים שאוהבים את זה, הם חיים ביחד, כגון בעל ואישה, הם אוהבים את זה, והם חיים את זה. בחיים היומיומיים, כמה תוקף ההרגשה בלב של האהבה.
ויאללה, חיים ביחד, אז החיים הם בעצם לא עכשיו מרגישים את זה באיזשהו התרגשות או באיזה תוקף של רגש. אומר, מתי יהיה תוקף של רגש? אבני שכר אומר, מתי יהיה תוקף הרגש של אהבה ביניהם? אם הבעל צריך עכשיו לנסוע לאיזה 8 חודשים, לאיזה עניין פרנסה, הוא חייב לנסוע מהבית ל8 חודשים, אין אפשרות אחרת. ברגע שהם נפרדים, מה יקרה בעצם בהרגשת הלב שלהם? אז כל האהבה הרגילה תתעצם בהרגשתיו. זה יקרה לתוקף האהבה שיהיה ברגע הפירוד. הוא אומר, ברגע שהקדוש ברוך הוא החריב את בית המקדש, ובפרט בבית המקדש השני, שהקדוש ברוך הוא ידע שזה הולך להיות כל כך הרבה שנים, באותו רגע התעצמה אהבה בין הקדוש ברוך הוא לבין עם ישראל, בבחינה כזאת שבעצם יצרה את המציאות שתשעה באב, זה היום של, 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 של הולדת המשיח. ובכל העולם הזה, אנחנו צריכים לדעת, יש בזה, זה עומק בתוך עומק הדבר הזה, אבל המציאות הזאת של החיבוק, של הקרובים, זה החיבוק בינינו לבין הקדוש ברוך הוא, הוא לא הולך לאיבוד לעולם. כי ברגע שפעם אחת הקרובים התחבקו, אומר רבנו אריה הקדוש, נעשה ייחוד כזה, שאין כזה דבר שהוא הולך לאיבוד. זה מעכשיו, החורבן יצר את מציאות החיבוק, וזה יהיה לנצח נצחים איתנו, הדבר הזה. שזה מה שרבנו אומר, מתכלית הירידה לתכלית העלייה, שדי כהחורבן גרם בעצם לאיחוד ולחיבור הכי גדול. הירשמו לערוץ של הרב וישארו מעודכנים.